ריקוד ילדים, מתאים ככה להפעלה המונית, גם עם הורים, ומאוד נחמד ופשוט, נרקד במעגלים, מעגל פנימי ומעגל חיצוני. שני חלקים. חלק ראשון אנחנו עושים כמו קנון, המעגל החיצוני מתחיל. ארבעה צעדים קדימה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ברכיים, כף ולמעלה. אנחנו מחכים והמעגל הפנימי עושה אותו דבר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, ושוב אנחנו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ברכיים. ופעם אחרונה, מעגל פנימי, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, ו. בחלק השני אנחנו פונים למרכז המעגל ונכנסים פנימה בארבעה צעדים. ואחת, שתיים, שלוש לאחור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. המעגל החיצוני מרים ידיים, יוצרים קשרים קטנים, המעגל הפנימי עובר מתחת בשמונה צעדים ומחכים. אפשר גם קצת להתקדם כדי לאפשר את המעגלים להישאר ככה במקום. ואז פעם שנייה אנחנו עושים שוב ארבעה צעדים קדימה, ארבעה צעדים אחורה, הפעם אנחנו נעבור בגשר ונחזור למקום, ומכאן יש לנו לחכות כדי להתכונן לתחילת הריקוד. אז בואו נרקוד בבקשה עם המוזיקה. של מי הזמר הבוקע? של כולם. אהבה למי בוקע? לכולם. של מי מבוקר ועד ליל? של כולם. מידו עד צי הוא משתולל? לכולם. לכולנו, לכולנו הזמר שייך, לכולנו, לכולנו נשיר ונשמח, של מי אלפי המנגינות? של כולם. שירים שירים